היי נעמי, מה העניינים? בסדר. תגידי, את יודעת, חשבתי על זה שהבלוג קודם כל יכול להיות דיגיטלי שאנחנו מצלמים אותו, לא חייב להיות רק כשאת כותבת, ושנית, כל אחד היתרונות הכי גדולים שלך זה הצילום. נכון. אז אני חושב שכדאי לך להתחיל לצלם יותר ולהתחיל לעלות תמונות לבלוג, כי אני ואימא בקושי מצלמים, ואנחנו גם לא כאלה, לא מצלמים טוב כמוך. את באמת, את צלמת תמונות מדהימות. מה, לצלם ופשוט לעלות? כן, אנחנו נצלם, ואני אראה לך תעלי את זה בזה ישר לבלוג. לרשום כאילו או... לא צריך לרשום אפילו, את יכולה להיות מלא תמונות, לצלם מלא תמונות, לרשום את ההשטג משפחה במזוודה, ואז כולם יכולים לראות את זה שם. ולאורך כל היום תצלמי תמונות, תראי טלפון, תצלמי תמונות, תעלי אותם בבלוג. מה, נשמע לך רעיון טוב? כן, אני אוהבת לצלם. סבבה, יופי. דרמסלה, סבבה לגמרי. תגידי, מה את מעדיפה? מה את מעדיפה יותר, דרמסלה או דלי? דרמסלה. וואלה? אבל דלי נחמדה או שבאסה? לא, נחמדה. נחמדה. בכלל, הודו. את אוהבת את הודו או... הודו גדולה. כן, מה שראית את עכשיו, את נהנית פה? כן, איך סבבה כאן. לא היית מוותרת על טיול להודו? לא, לא הייתי מוותרת על טיול להודו. כן, זה באמת אחלה טיול. פוגשים פה מלא אנשים, אה? מגניב. וכיף לך להיות לבד עם טליה בחדר? לא, בכלל לא. באמת? למה, שכמחית זה בשביל עצמכם, אתם יכולות לעשות מה שאתם רוצות, לישום מתי שאתם רוצות, אף אחד לא מפריע לכם. היא מתפרסת לי על כל המיטה ואני עוד שנייה נופלת מהמיטה. אני יכול לדבר איתה על זה, אפשר לבקש ממנה להסתדל, להצטמצם קצת, יש לכם מיטה זו מיטה ענקית. זה לא עובד, היא לא שולטת בזה בלילה. לפני כן. היא בועטת בי. לפני כן שלנו, אני, את והיא במיטה אחת זוגית בדלי. והיא עדיין התפרסה. אנחנו נדבר איתה על זה, ולבקש מן ה... להפסיק. לא להפסיק, להשתדל יותר, כי גם השינה היא לא כל כך יודעת. אבל אני מבקש מן להשתדל יותר לשמור עליו. זה היה ככה גם באוטו, שאנחנו ישנו בדרך לדרמסלה. אני כבר עברתי קדימה, כי היא כולה ישנה ככה, ואני הייתי צריכה לשבת. טליה לא ממש מודעת לספייס שלה כשהיא ישנה. בכלל לא. כן, טוב, לא נורא. אבל לאט לאט מתרגלים לישון ביחד. כן, הנה אימא באה, בואו נראה גם את אימא לבלוג שלך. תגידי יאללה. זה הבלוג המצולם הראשון של נועם. של נועם? כן. קנית מה שהיא צריכה? כן. נפלא. ואת נראית מודשת, איפה זה היה בכלל? צריכה להתאפס ולרדת. הבנתי. טוב, אז אנחנו סיימנו לוידאו הזה? כן.